היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. לפחות חצי שנה לא עשיתי סרטונים, אז אני מאוד מתרגשת לחזור לעניין הזה. עם מצלמה חדשה ותאורה חדשה ושידה חדשה, שבקרוב אני אצלם לכם גם סרטון מקיף על מה שיש בתוכה ואיך שהיא נראית. הפעם על הפרק יש לנו סקירה של מוצרי פיזישנס פורמולה. בכלל, בעיקר סקירה ראשונית של המייקאפ הזה, שהוא כרגע עליי, תכף אתם תראו אותו בפעולה. וזהו, אם זה מעניין אתכם לראות סקירה של מוצרי פיזישנס פורמולה שברשותי, תמשיכו לצפות. אז אני אתחיל עם המוצר הזה של פיזישנס פורמולה. מדובר בעצם במייקאפ. ניודוור, Touch of Glow Foundation. אמור להיות מייקאפ יחסית קליל, אבל כן שנותן כיסוי. אני בחרתי בגוון לייט ומדיום, כי יש להם רק שני גוונים, אני חושבת שלייט מדיום, מדיום דארק. זהו, זה גם בא עם מברשת, תכף אנחנו נראה אותה. אז זה המייקאפ. תראו את המשלמו. וזו המברשת, בואו נוציא אותה. היא ממש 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 פיצית, ואני לא יודעת כמה אפשר לעשות איתה מייקאפ. בואו נדבר רגע על האריזה. יש לי גם את הקונסילר, שאותו יש לי כבר הרבה מאוד זמן, מאותה סדרה. פשוט הסדרה הזו של המייקאפ, אני חושבת שהיא די חדשה, והיא גם הגיעה רק לאחרונה ל-IRB, שאני מזמינה רק משם את החברה הזאת. מהקונסילר מאוד מאוד אני הייתי מרוצה. לאחרונה קצת הפסקתי להשתמש בו, כי עברתי להשתמש במייבילין ובשל סקארה, אבל כשהשתמשתי בו מאוד מאוד אהבתי אותו, ואני חושבת שאם אני אהיה מרוצה מהמייקאפ אני אשלב אותם ביחד, כי הם מאותה סדרה, זה אמור לעבוד טוב ביחד. תראו איזה אריזה מהממת. הזמנתי אותו רק בגלל האריזה, אני מודה, כמו שהזמנתי את הקונסילר רק בגלל האריזה. כל המוצרים של החברה הזו, כמעט כולם, האריזות מאוד מאוד משקעות. מעבר לזה שהאריזה משדרת גם יוקרתיות וגם יופי, ויש את הפפיון המהמם הזה. ככה הוא נראה. בוא נראה. בואו ננסה קודם את הגוון. על היד הוא נראה טיפונת אולי כאלי. תכף נראה איך זה על הפנים. אוקיי, אז המברשת ממש פיצית. כן, אפשר לחסות איתה, אבל אני חושבת שזה ייקח המון המון זמן. אז אני אעבור למברשת האהובה שלי, F80 של סיגמה, כדי לטשטש את זה כמו שצריך. צריך מן הסתם עוד. ברושם ראשוני הגוון נראה ממש בסדר עליי בינתיים, בואו נראה כששמים יותר. אני יכולה להגיד קודם כל שאפשר לראות שהוא מאוד מאוד נוזלי. אוקיי? גם הריח שלו, אני לא יודעת אם מישהי מכן מכירה ריח של המייקאפים של האיירבראש, איתם אני עובדת באיירבראש, הריח מאוד מאוד מזכיר והוא מאוד מאוד דליל. כמעט כמו המייקאפים של האיירבראש, ככה שמשום מה יש לי הרגשה שהמייקאפ הזה שואב את ההשראה שלו מהמייקאפים של האיירבראש, שזה ממש נחמד, כי לפעמים אני משתמשת במייקאפים של האיירבראש על עצמי, כי הם מתקבלים מאוד מאוד יפה על האור. מבחינת הגוון, קלעתי בגוון, יכול להיות שבחורף הוא יהיה לי קצת כהה, אבל עכשיו קיץ ויש עוד זמן עד החורף, אז זה לא נורא. אוקיי. אני חושבת שהוא נראה טוב. הוא מכסה לא רע. יש לי קצת אדמומיות, אבל זה הכיסוי שלא ציפיתי למעבר, ואני גם די אוהבת, אני לא אוהבת כיסוי חזק שממש לא רואים את מה שיש מתחת. אני כן אוהבת שקצת מציץ אדמומיות, כי זה
הופך את העניין של המייקאפ לקצת יותר שיראה טבעי, כאילו עם מייקאפ ובלי מייקאפ, ללכת עם להרגיש בלי בעצם, עם כל המייקאפים אני ככה, אז אני אישית מאוד אוהבת את הכיסוי שלו. כמובן שאני אצטרך לנסות אותו במהלך היום, לראות אם הוא עמיד עליי, כי יש לי אור שנוטה לשומניות, לשמנוניות. אני צריכה לראות איך זה, ואני מבטיחה לעדכן אם הוא באמת עמיד ושווה את הכסף, אבל בינתיים הוא נראה באמת טוב, הוא מרגיש מעולה והוא דק, ואני ממש מתחברת למייקאפים כאלה. הקונסילר, כמו שאמרתי, גם הוא על אותו עיקרון. אני עכשיו אשים אותו כדי להשלים את המראה. יצא לי טיפה יותר מדי. אני אוהבת שזה קצת יותר עדין. אני אשים גם קצת למעלה. ממש טיפה, כי בגלל שהעיניים שלי שומניות, אני לא שמה הרבה, אני שמה שכבה מאוד מאוד דקה. רק כדי לאחד את הגוון עם הפנים. פתאום הפנים נראות חלקות יותר, נראות טוב יותר. בזכות שני אלה. יש לי הרגשה שאני אוהב אותו ושהוא יהיה טוב עליי ועמד עליי, אני גם מן הסתם מפדרת אותו. לפני שאני אמשיך הלאה לסקירה של עוד שני מוצרים שעוד לא סקרתי בבלוג, אני, האמת שגם את זה עוד לא סקרתי בבלוג, אז זה הזמן. זה פודרה גם שלהם כמובן, כמעט כל המוצרים עכשיו זה שאני אמשיך איתם זה שלהם, של פיזישנס פורמולה. זו פודרה שהיא בעצם מסדרת הביבי. יש להם סדרת ביבי מאוד מאוד מוצלחת. יש לי אפילו את המייקאפ ביבי שלהם, אני אראה לכם. זה. שאני מאוד מאוד מרוצה ממנו, מאוד מאוד קליל, עמיד, ונותן כיסוי למרות זאת. אני מאוד אוהבת את המייקאפ הזה. בימים החמים, זה המייקאפ שאני משתמשת בו, יש לי עוד אחד כבר כגיבוי שהזמנתי. לכן בהזמנה הראשונה עוד הזמנתי גם את הפודרה, כדי לראות איך הם עובדים ביחד. חשוב לי לציין, הפודרה עצמה היא לא מאוד מאוד כלילה, כפי שכביכול ביבי קרה אמור להיות מאוד מאוד כליל, אבל אני כן אוהבת אותה. אפשר לראות גם שהיא לא ממש כלילה. אוקיי? אבל מצד שני, אני מאוד מאוד אוהבת את המראה המט הזה שהיא נותנת. היא נראית מעולה בעיניי, אני אוהבת להשתמש בה. אני גם אוהבת את זה שיש לה גוון, למרות שלרוב אני, לאחרונה אני מאוד אוהבת את הפודרות השקופות, דווקא את זו אני כן אוהבת שיש לה גוון, היא מוסיפה לי קצת גוון לפנים, אני מאוד אוהבת להשתמש בה. אני מרפרפת איתה מאוד מאוד בקלילות, כי אני לא אוהבת לשים הרבה, מן הסתם בימים החמים אני לא צריכה הרבה. בכלל אין צורך בהרבה הרבה פודרה, רק בשביל באמת לקבע את האיפור. אייליינר טוש של פיזישנס פורמולה. נכון, סקרתי כבר בבלוג את הטוש החום הזה. אוקיי? ואני עוברת עכשיו לטוש השחור. אני מודה שכשהזמנתי את החום לא ידעתי שהשחור קיים במלאי בעיירב, כי אני יודעת שלפחות חצי שנה הוא לא היה קיים במלאי, והבנתי גם שהוא לא אמור לחזור, לכן ישר הזמנתי את החום בפעם הראשונה. ואני חושבת שמזל שהזמנתי אותו, כי אני מאוד מרוצה מהחום. כשבא לי מראה של אייליינר, אבל קליל ולא מאוד מאוד חזק, ואני חושבת שהוא גם מאוד מחמיא לעיניים שלי, אז אני משתמשת בחום. מישהי אנונימית חמודה שהגיבה לי על אותו פוסט, אמרה לי שגם השחור הגיע למלאי. ישר הלכתי לבדוק את זה, כי לא הייתי בטוחה אם זה נכון או לא, ישר הלכתי לבדוק, ובאמת תודה רבה לך, אני יודעת מי את. הזמנתי בזכותך גם לי וגם לאחותי. אני כן משתמשת בו, זה לא סקירה ראשונית, אבל אני כן אסביר לכם קצת עליו. קודם כל מדובר בטוש מאוד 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 דק, מאוד מאוד נוח לשימוש, אוקיי? שחור מאוד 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 שחור, מאוד נוח לשימוש, באמת, אפשר ליצור איתו כל כנף שתרצו, מהכי דק שיש ליד כנף מטורפת, שמדי פעם אני גם אוהבת לגוון, אז לכן מאוד מאוד נוח להשתמש איתו. מה שכן לי חשוב, יש לי המון, ניסיתי המון סוגי אייליינרים, פשוט יש לי עפעף מאוד מאוד שומני. רוב האייליינרים לא מחזיקים עליי. גם האייליינר ג'ל של אינגלוט, שנחשב בין העמידים ובין השחורים ובין הטובים, לצערי הרב לא מחזיק עליי מספיק. לכן עד עכשיו השתמשתי באייליינר של ג'ייד הזהב.
שהוא בכלל נחשב להעמיד במים. זאת אומרת שאני צריכה להיאבק כל יום כשאני שמה אותו בבוקר, כי אני יוצאת ולא בא לי שאני מרח לי, אז אני תמיד שמה אותו. אני צריכה בסוף כל יום להיאבק עם העיניים כדי להוריד אותו חזק עם המסיר איפור, כי הוא מאוד מאוד עמיד. עד שלא מורידים אותו עם המסיר איפור, הוא לא זז. ואני עדיין בחיפוש אחר האלנר המושלם, שכן ירד לי ברגע שאני רוצה להוריד אותו בקלילות, אבל במהלך היום לא זוז לי, לא ימרח לי כלפי מעלה ולא יעשה לי שחורים מתחת לעיניים. ומצאתי. בגלל זה כשקניתי את החום מאוד מאוד רציתי שחור, וכשמישהי גילתה לי שיש גם את השחור, באמת צרח לי, עשה לי באמת את היום. ישר הזמנתי, לא חיכיתי אפילו, לא התקבטתי, ישר הזמנתי גם לי, גם לאחותי, שגם התלהבה ורצתה. וזהו, ומאז אני משתמשת בו כל פעם שאני רוצה אייליינר, שזה בערך כל יום, בעיקר לעבודה גם. וזהו, אני אראה לכם איך אני משתמשת בו ככה בקלילות. אוקיי, לא רע. זה בעצם גם אייליינר שאני עושה בדרך כלל ביום יום. אני לא... הצער הבא שאני רוצה להראות לכם, זו המאסקרה הזו. מאסקרה בעצם דו צדדית. מצד אחד יש מאסקרה שחורה, מצד השני, כן, מאסקרה סגולה. מדובר במאסקרה מסדרת השימר סטריפס, סדרה מאוד גדולה שיש בה המון מוצרים, בעיקר שימרים. אוקיי, אז ככה היא נראית. היא לא יותר מדי עושה הרבה, היא מאוד מאוד כלילה היום יום. קצת פחות מהמועדף עליי, כי אני כן אוהבת אפקט. מה שכן אהבתי בה זה שהיא מאוד הפרידה את הריסים, כן קצת העריכה אותם, היא מאוד מאוד כלילה, זה כן יפה, כשמחפשים את הקליל יותר. אוקיי, אז אני אמשיך עם המאסקרה הסגולה. המברשת שלה נראית קצת שונה מהמברשת של השחורה, זו הסגולה. נראה טיפה יותר ארוכה גם, שערות גם, זה לא בדיוק שערות, זה טיפה גומי כזה. בואו נראה. אני חייבת להגיד שמאוד מאוד קשה לי לשים מסכרות כאלה של גומי ושערות קצרות. הסגול לא מאוד מאוד בולט כסגול, אבל כן אפשר לראות שזה כאילו, זה לא שחור, זה לא שחור חזק, ורק משיכה להבחנה אשים לב שזה לא סגול כנראה. אז אני כן יכולה לצאת הערב, אף אחד לא ישים לב, סתם. לא יודעת, היא נחמדה. מי שאוהב את מראה יומיומי זה מסכרה ש... שהיא תאהב כנראה. מי שאוהבת ריסים ופרדות זו מסקרה שהיא תאהב כנראה. ומי שבא לנסות קצת מסקרה שהיא לא שחור חזק, אז הסגול זה פתרון ממש, הסגול הזה זה פתרון ממש יפה, כי היא פשוט מאוד מאוד עדינה. לא כזה שני לב שהיא סגולה, וגם לא כזה, וגם לא רואים שהיא לא ממש שחורה. אני כן רוצה להשלים את המראה רגע עם ברונזר, אמנם לא שלהם, כי עדיין לא קניתי ברונזר שלהם. זה בוויש ליסט שלי מהירב. וכדי להשלים את המראה אני כן אשתמש במוצר שלהם אחרון, שאני גם מאוד מאוד אוהבת. יש לי אותו, אני חושבת, כמעט מפתיחת הבלוג. אפשר גם לראות את זה בפוסטים הראשונים ממש של הבלוג, שזה אומר שיש אותו כבר כמעט שנה וחצי. ממש התלהבתי מהצורת לבבות שיש לו, זה מקסים, זה חמוד. השתמשתי בעוד אמויסטי של קולור פופ, שבקרוב אני אזכור לכם את המוצרים שלהם, כי... וזהו, אני חושבת שאני די מרוצה מהמייקאפ הזה בינתיים, אני איתו כבר בחצי שעה מאז ששמתי והתחלתי לצלם. פשוט נעים על אור, יש לי כאן סבוב מעצבן, פשוט נעים על האור, ואני מבטיחה לדווח לכם אחרי שאני אלך איתו ככה כמה ימים, תקופה, בשביל לראות אם הוא באמת עמיד עליי, או על האור השומני שלי. שהרבה מייקאפים לא שורדים עליו, חוץ מהקולור סטי של רבלון שאני משתמשת קבוע, והביבי קרם באמת של פיזישנס פורמולה שהוא גם מאוד מאוד טוב.
וזהו. שמחתי מאוד לחזור לצלם. עשה לי ככה הרגשה מאוד מאוד טובה. מבטיחה להמשיך להתקן עכשיו הרבה יותר, לעשות סקירות מקיפות, לעשות גם כל מיני טוטוריאלים שהרבה זמן לא עשיתי. וזהו. אז אם אהבתם, אני אשמח שתעשו לי לייק. תמשיכו לעקוב אחריי, שגם למטה קישור לבלוג שלי. תמשיכו גם לעקוב אחריי ביוטיוב בכלל. וזהו, תודה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!